איך אני רעב? איזה כיף. איזה כיף. סוף סוף הגיע הזמן האהוב עליי ביום. שפשוט יש לי זמן לשבת ולנוח ולצפות בסרטון האהוב עליי, בערוץ האהוב עליי, ופשוט לאכול. שום דבר לא יכול להרוס לי את זה. מה זה? חסר לי מלח. לא מאמין. לא מאמין. בזמן הכי טוב ביום אין סיכוי שאין מלח. אני לא מאמין. כל המלח ריק, אחי. כל המלח ריק. אני הולך לבדוק בארון. לא מאמין. גם בארון אין מלח. איך אני משיג מלח, אחי? איך אני משיג מלח? לא מאמין. זה כל נפש. אני הולך לנסוע לים המלח. אני הולך להביא מלח מים המלח. אין סיכוי שאין מלח בבית הזה. לא מאמין. טוב, יצאנו לים המלח. סך הכל, כי לא מצאתי מלח לאוכל שלי. אני נוסע לים המלח, עובר את כל הפקקים פה, על מנת להביא את הישועה. Mr. Blue Sky, please tell us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? Mr. Blue Sky, please tell us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? Ta-da! חבר'ס, הרגע קמתי ויש משהו חסר בארוחה הזאת, שלשם פה התכנסתי בשביל המשימה הזאת. חסר פה מלח, ועכשיו אני ליד ים המלח, אז אני הולך לקחת לי את המלח. שימו לב שים המלח אשכרה מתייבש, הוא קטן, אוקיי? מה יקרה אם לא יהיה ים המלח? לא יהיה לנו מלח יותר בעולם, צריך לעשות משהו, אבל לא פחות חשוב, אני צריך מלח בבית, אוקיי? כי אני לא יכול לאכול דברים בלי מלח, אז אני הולך להגיע לשם, הולך לפתור את הבעיה הזאת בעצמי. לא יודע איך אני אציל את ים המלח, כן, הוא מתייבש. ים המלח בסכנת חיים. אני הולך לקחת ממנו מלח ידני, לחלוב אותו ככה, ולשים לי מלח באוכל, כי זה מה שאני פה. חבר'ה, אם לא ידעתם, בים המלח יש חיות שלא ראיתם. זה יעלים, ואני פה עם חברה שלי יעל. חבר'ה, זה החתולים של ים המלח. כמו שלכם יש חתולים שפולשים לכם הביתה, זה החתולים שיש בים המלח. כמו כלבים כאלה שהם בבית שלכם, אז פה יש סוג אחר. אז יצאנו בעצם למסע, אנחנו עכשיו יורדים את הירידה בדרך למקום הכי נמוך בעולם, על מנת להביא את המלח הכי משובח הביתה, ככה לאוכל, כמו שצריך. אז הגעתי לים המלח. מקום הכי נמוך בעולם, ומקום הכי מלוח. אז אם אני רוצה מלח איכותי, לא, אני פשוט אקח מלח מים המלח. מלוח. אבל זה מה שאני צריך בשביל לאכול את המנה הכי טעימה שאני יכול שיש לי בבית. זה הספקה שלקחנו, אני די בטוח שזה יספיק לאוכל שלי. Next location. חבר'ס, לא יודע אם אתם יודעים או לא, אבל אני גיליתי ים המלח מתייבש. אני השגתי את המלח שלי, אבל אני לא בטוח שיהיה עוד הרבה. אזרחי ישראל, ים המלח מתייבש. אם לא נעשה משהו, לא יהיה ים המלח, חבר'ה. אם לא נעשה כלום, לא יהיה ים המלח. אני בעד שנפתח במאבק. כל אחד שבא לפה, שופך למים בקבוק מים. מה? אני לא מאמין שהמעבר הזה נהרס, עבדתי עליו כל היום. ליאו, אל תדאג. מה? מי מדבר אליי? ברור לי שלא שמעת על החבילה עילאי. איזה חבילה? החבילה הזאת שהייתה עושה לך את המעבר הזה בשנייה. הנה, תן לי להציל לך את הפרויקט. וואו, אתה באמת מלך. חכה, וזה לא הכל. די, נו לא הכל. בחבילה העילאית יש 40 אנימציות, מעברים, סאונד אפקטים, טקסטים ועוד. וכל זה רק ב100 שקל, ומי שישתמש בקוד שלך יקבל 15% הנחה. זה זול ברמות. כן, כן. אשכרה. בטח, בכיף. הצעת לי את היום. תבוא כל יום, אה? תן לנו מעבר מגניב עכשיו.
רבותיי, המלח בידינו, ואנחנו בדרך הביתה. אוי! טוב חבר'ה, אני שמח להגיד שרשמית אני בבית, ובגלל שעכשיו חושך נחכה למחר בשביל לטעום את הטעם העסיסי של המלח עם הארוחה שכל כך חיכיתי לה. הייתי חייב להביא את המלח הזה הביתה, מישהו היה חייב לעשות את המהפך הזה. אז יאללה, בוא נעשה סביש למחר. אוריקה, יש לי מלח, יש לנו מלח, יש לי מלח, יש לי מלח, יש לי מלח מים המלח, יש לי מלח, let's go. סוף אפשר לאכול את האוכל הזה, יש! היידה, בוא נפורר קצת מהמלח. גביש מלח אמיתי, סוף. רגע הכי טוב שחיכיתי לו. טוב, אז הגעתי למקום הכי נמוך בכל העולם, והיום אני הולך לאכול מלוח. לאכול במקום הכי נמוך בעולם. אז עכשיו בגלל שאין פה באמת. חבר'ה, המלצה שלי, אם חסר לכם מלח בבית, ואתם רוצים מלח איכותי וטעים, סעו לים המלח! סעו לים המלח! מלוח. אז על מנת לבדוק איזה מלח הכי שווה, האם מלח מים המלח או האם המלח שיש לנו בבית, בשביל לבדוק את הניסוי הזה הכנתי בעצם 3 סנדוויצ'ים. יותר נכון, אני מכין 3 סנדוויצ'ים, 1 מלח מהבית, 1 בלי מלח ו1 מלח מים המלח, ואני אגיד לכם איזה מלח מהם הכי טעים, אותי מסקרן לדעת. ועשיתי את הסנדוויץ' הכי פשוט, עם 0 תבלינים, 0 מלח ברכיבים, על מנת שהבדיקה תהיה אמיתית. טוב, אז על מנת לבדוק באמת איזה מלח יותר טעים, האם המלח הרגיל שיש לנו בבית, שזה המלח הזה, הנה אני שם אותו, טק, נורא, נכבד במלח, נכבד. אוקיי, ננגב, יש לנו את הבלי כלום בעצם, אוקיי, ותשימו לב שהכנתי 3 סנדוויצ'ים, 1 מכל סוג, מלח רגיל, בלי מלח, והמלח מים המלח. בוא נשים, הוא קריספי, יותר כמו מלח גס, עברתי אותו כמה שיכולתי, בוא נשים, נפנק במלח, נצל את זה כמה חתיכות שאפשר. אם אני מת, אל תאכלו מלח מים המלח, סבבה? מקווה שאני לא אגיע בית חולים, סבבה. אז יש לנו פה 0 מלח, תטף לי חתיכות, אהבתי אותם. אוקיי, אז יש לנו מלח מים המלח, 0 מלח במלח רגיל, ובשביל מבחן הטעימה בדקתי איזה מהם הרבה יותר טעים, אוקיי? אם ננצח מלח, בלי מלח או עם מלח מים המלח, והכנתי 3 סנדוויצ'ים בול אותו דבר. שימו לב שפה החתולה שלי נחלת בעיקח עם הסנדוויץ', מי עושה דבר כזה? מלח רגיל ומלח מים המלח. טוב, אז אני קודם כל איתם את הרגיל בשביל לדעת איזה טעם יש לסנדוויץ', ככה אני אקח כמה ביסים, אני מרגיש במאסטר סרף, אני אגיד לכם את האמת. ביצה, אבוקדו וגמבה, לא צריך יותר. אוקיי, לא משהו מיוחד. אוקיי, זה היה בלי כלום שלנו. אני אתן לו ציון חמוד 5 מ-10, ממוצע. בוא ניתן עכשיו את המלח הרגיל. בוא נראה אם זה ישפר את הטעם, האם זה טעם יותר מים המלח. בוא ניתן את הטעימה. נכון הטעימה? וואו, מלח זה משונה את כל הטעם של האוכל. אני יכול לסיים את הכל. אתם יודעים מה? 9 מ-10, זה אשכרה הפך 5 מ-10 ל-9 מ-10, ואני יכול לסיים את זה. מטורף כמה זה משפר, איך מלח משפיע. ועכשיו, הטעימה שחיכיתי לה, כל סרטון שאתם חיכיתם לה, מה הטעם של מלח מים המלח? והאם הוא יותר טעים ממלח רגיל? בואו נבדוק. שמתי הרבה מלח, נקתי, פיזרתי, בואו נקווה שזה אכיל. רכז את הכל בביס אחד, והרגע הגורלי שלנו מגיע. בואו נראה. אני מפחד לטעום את זה, אני אגיד לכם את האמת, אני מפחד להכניס את זה לתוך הפה שלי, אבל יאללה. 3, בא, ותשאר בחיים אחרי זה. וואו, אני לא יודע מה אני חושב על זה, אני אגיד לכם את האמת. טעם עם גמבה ואבוקדו, אתם יודעים מה? באמת שאין לי מושג מה אני חושב על זה. בוא נשים מלח על הגמבה ואבוקדו. זה יותר כמו מלח גס מאשר מלח רגיל, אז זה מעניין מאוד. אתן לכם אחרי הביס הזה את הציון. וואי, זה קצת דוקר את הלשון, זה יותר מלח גס. כוספס ככה. וואו, מלח מים המלח מקבל את הציון של
חבר'ה, זה פשוט 9 מ-10. תנו לי להסביר לכם למה בעצם היה לי קשה לי כבר ציון. מלח עגיל, אתם רואים איך הוא מפורר לחתיכות ממש קטנות, אני לא יודע איך עושים את זה, וזה מלח ים המלח שפשוט קיבל צורה של מלח גס, שזה מלח יותר גדול ומחוספס. יש לו פאקינג טעם של מלח, לזה יש טעם של מלח. חבר'ה, יש לזה וזה ליטרלי את אותו טעם, רק שזה מלח גס שדוקר לי את הגרון, זה מלח רגיל שפוררו אותו לממש דקויות קטנות, זה מטורף. הרי מה ציפיתי, אחי? מלח ומלח, והמלח שבארץ כנראה בא מים המלח, אז יש לזה, זה עושה טעם. אבל זה קרייזי, זה אשכרה מעניין, זה חוויה שונה. ואתם יודעים מה? בגלל שהחוויה שונה, המלח הזה עשה את כל הדרך לפה מים המלח, כל הדרך הארוכה. הבאתי אותו ביד שלי, אני כתבתי מלח מים המלח. ממש, אפשר להגיד שאני גנבתי? טוב, זה 10 מ-10. מלח אולטימטיבי, אפשר להגיד אפילו, אשכרה, אני יצרתי מלח, אחי. אני גרמתי למלח הזה לבוא אליי הביתה. המלח הזה זה אני. חבר'ה, המלח מים המלח הוא 10 מ-10, זה מלח שבא כל הדרך מים המלח. הייתי בנסיעות. סיפור, אני בחרתי אותו באופן עצמאי. אני דרכתי, נכנסתי לים בשביל לקחת את המלח המטורף הזה. לכן, מנה הזאת מנצחת בעיניי 10 מ-10, מלח של ים המלח. שווה את הסיפור, שווה כל רגע. חבר'ה, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ. לעשות סאב זה הדבר הכי חשוב בעולם, כי גם לערוץ הזה יש סיפור. אל תקרא, אחי. מלח מים המלח זה הפליי. רשמו לערוץ אם אהבתם את הסרטון, ונתראה בסרטון הבא.